ממשיכים ליפול, הפלסטינים ממשיכים להפגין על הגדר, טרור ההצתות לא נפסק, אבל אל תדאגו, כשהמצב קשה, יש איש אחד שיודע בדיוק מה צריך לעשות. הגיע הזמן לתת את המפתחות הביטחוניות למי שיודע לטפל בעזה. אני מוכן לקחת עליי את פרויקט חמאס, את פרויקט עזה, ולטפל בזה. אני... אפשר להכריע את חמאס. הבעיה, ועכשיו אני מבין את הבעיה, הבעיה היא שלצד נתניהו בעשור האחרון היו שרי ביטחון, גנרלים כאלה, פשוט לא טובים, שהכשילו אותו, כמו בוגי וגנץ, פשוט הכשילו אותו. ומה שאנחנו צריכים זה זן אחר. מה שאנחנו צריכים במקום הססנות, נחישות. במקום בוקיות, יצירתיות. ובמקום טקו, ניצחון. אפשר לנצח את חמאס, אני מבקש מכם, בשבת הקרובה, בארוחת שבת, לשכנע את כולם, להצביע לימין החדש, כדי שאני אוכל לטפל בחמאס. דיר בלק, יעניע. אנא מיש ליברמן. אנא שדיד. אל ימין אל שדיד. עכשיו שכולם יתפסו לי, שכולם, שלא יספרו לי סיפורים. לא רוצה עכשיו לשמוע את הסיפורים של אף אחד. צריך לטפל בעסק הזה, להחזיק את הדירותים. אני אומר לכם, מה שמדינת ישראל צריכה, נתניהו ראש ממשלה, אני לצידו שר ביטחון, אני אטפל בעזה כמו שצריך, ייקח תקופה מסוימת, אני אטפל בעזה, אני אטפל במחבלים. תטפל בעצמך. לא, באמת, שמישהו ימשוך לו באצבע, שכל האוויר החם ישתחרר ממנו. תראו אותו את בנט, גם הוא רוצה להיות שר ביטחון. ויש לו תוכנית ביטחונית שהוא חיבר, שכולל דף A4, שמודפס עליו בפונט דוד גודל 70, לנצח את הרעים. ביבי, ביבי הצליח איכשהו. איכשהו למצב את עצמו כמר ביטחון. בני גנץ היה רמטכ"ל ומשוויץ בחיסול מחבלים מהאוויר. ובנט, מה יש לו ברזומה כשר חינוך? עירות שליפים ומתן מענה לירי טוטוט לול מסלול. אז עכשיו הוא מוכר לנו שאם רק ייתנו לו להיות שר הביטחון, הוא ינצח את חמאס. בלי שום הבנה של מורכבות המצב בעזה, בלי אף תשובה מי יחליף שם את חמאס בשלטון אחרי שבנט ינצח אותו, בלי להסביר שכבר 6 שנים הוא חבר קבינט ושותף בכיר בקואליציה שלא עשתה כלום מול חמאס. אני אומר לכם, בבחירות האלה יש רמטכ"לים לשעבר ואלופים במילואים, מגלנט ועד טל רוסו, מאות שנים של ניסיון צבאי, אבל לבנט יש משהו שלאף אחד אין, חרוז. לילה ביזיון, בנט לביטחון. זה לא כזה חרוז. כמעט חרוז. אני לא יודע לגבי שר ביטחון, אבל למועצת תלמידים הוא קיבל את הקול שלו. מישהו צריך לכתוב את החמשירים לספר מחזור. בנט למועצה, יהיה פצצה. מודימה, הוא רוצה להיות שר הביטחון. בואו ניתן לו לנסות. הוא ייפול, יקבל מכה, וילמד לפעם הבאה. בואו ניתן לבנט להיות שר הביטחון ליום אחד. כמה נזק הוא כבר יכול לעשות ביום אחד כשר הביטחון? וזאת בדיוק השאלה שננסה לענות עליה עכשיו. כמה נזק נפתלי בנט עלול לעשות ביום אחד כשר הביטחון? די הרבה. כדי להוכיח למצביעים מתלבטים שהימין החדש פחות דתיים מהבית היהודי, הוא דורש להקטין ב-50% את כיפת ברזל. אחרי פיתוח כיפת ברזל ומעיל רוח, בנט ירושש את צה"ל כשהוא יעביר מיליארדים לפרויקט כיפת רוח. משרד הביטחון מציעים כיפת רוח. הכיפה שתעמוד מול כל מי שבא להוריד אותה. נמאס לך לשחק כדורסל עם כיפה בין השיניים? אף פעם לא פתח את החלון ברכב, חולם לדלג מול מאוורר? כיפת רוח. נמצא בשבילך לפיתוח צה"ל. בשבילך ובשביל הקידום הפוליטי של נפתלי בנט. כפיים לבנט. אתה חושב שיש אנשים שבבית מהציונות הדתית שאומרים, כן, כל החיים, אני חולם יפת שמול מעברר, איך קראת עוד, איך ידעת, אתה כל כך עמוק. בנט יגרום להסלמה מהירה בכל האזור, כי הוא לא כמו ליברמן הרכרוכי, שנתן להניע 48 שעות לחיות, ואז לא עשה כלום. הוא מאוד מיליטנטי, הוא ייתן להניע 24 שעות לחיות, ואז לא יעשה כלום. אבל הוא לא יעשה את זה יותר חזק. ירי אזהרה באוויר, עדיין יהיה באוויר, אבל באוויר שבריאות של החשוד.
שבנט יהיה שר ביטחון, הוא יוציא את הצוללות המיותרות מהים התיכון ויעשה להן הסבה, להיות בלניות במקווה. בנט יכול להרוס את כל המשמעת של צה"ל, כי הוא יפטר את כל המחלקה המשפטית, ואז לא יהיה מי שישפוט חיילים. מה שאומר, once אחד קרן רולר בלייץ ותסרוק את סטטיק למסדר בוקר. הוא לא מתכוון לזה, אבל בלוני תבערה הם נשאבים מהר יותר לקיבוץ נרעם, כי בנט מתעקש לעמוד על קו הגבול עם עזה ולעשות... במקום לבקש תעודות זהות במחסומים, יבקשו מהפלסטינאים ישר תעודת פטירה. ואם אין להם, נדפיס במקום. לא בנתב"ג, שלא באת עם דרכו. הוא ישלוף את הנשק הסודי שלו, אלונה ברקת. אלונה תוך שנייה עושה את הדבר שהיא הכי עושה טוב בעולם, משטחת את עזה והופכת אותה למגרש כדורגל. מזהה את הפוטנציאל באוכלוסייה חסרת כל, שכדורגל הוא המפלט היחיד שלה, משקיעה ומטפחת, וידה ידה ידה, השפלה נוספת, הפלסטינים מגיעים לפנינו למונדיאל. בנט, מה הבעיה? בנט הוא תקוע במושגים של בית ספר יסודי. אז שהוא מבטיח שישראל תחזור לנצח, יכול להיות שזה יהיה בשיטת הטוב משלוש. חבר'ה, עיניים אליי, אני מזכיר לכם את השינויים שבנט הכניס לנועל מעצר חשוד. עוצרים את החשוד, מביאים אותו בפני שופט. אם הוא יורה בשופט, סימן שהוא נושא נשק. אם לא שמאלני, ירי למרכז מסה. במקום לשנן הוראות פתיחה באש, חיילים יצפו בסרט רמבו. אוקיי, זה מספיק, על נקודה ברורה. נפתלי בנט רוצה שנבחר בו להיות שר הביטחון ושניתן לו קצת זמן כדי שהוא יחסל סופית את החמאס. זה הרי ייגמר בכיבוש עזה ומאות הרוגים ישראלים, ואני מרגיש קצת מרומה, כי הבטיחו לי ימין חדש חדש, והוא הגיע בלי שום אחריות.